שלום, אני ברק פרימה, אדריכל בן 35. רוב הזמן אני מתעסק בסקטור הפרטי, לקוחות פרטיים, וילות, דירות, אבל יש לי פינה חמה לתחום התעשייה. אבי הוא קבלן תעשייה כבדה, וכשגדלתי כל הזמן הייתי באתרי בנייה, הייתי איתו וראיתי, למדתי, עבדתי. היה לי ברור שאני הולך להתעסק בתחום הבנייה. הגעתי לתובנה במקסיקו, בטיול שאחרי הצבא. אני הולך להיות אדריכל. זה מכלול מאוד גדול של דברים שאתה אמון על כולם. זה מאוד חי. השעון הוא האויב שלי במהלך היום, וזה טוב לי, זה טוב לי. לחזור לעבודה זה דבר טוב מבחינתי. אני מאחל את זה לכל אדם, ככה, ליהנות מהיום-יום שלו בצורה מלאה. התחלתי עם כל מיני פרויקטים קטנים, משפחה, חברים. כשבמקביל עשיתי כל מיני עבודות לוויין כאלה שנתנו לי ערך מוסף. עבדתי במחלקת הנדסה עירונית, עבדתי במחלקה למדידות בעבודה אחרת. עבדתי אצל אבי כמובן, הייתי באין ספור אתרים, הייתי מהעובד הכי פשוט ועד לסגן מנהל אתר. ועשיתי דרך מאוד מאוד ארוכה עד שהתחלתי לעבוד למעשה במשרדים, עד שעבדתי נטו כאדריכל, וזה בא טוב. זה בא עם הרבה ביטחון עצמי, אני לא יודע אם הייתי איזה ספץ גדול או עדיין בכל רזי המקצוע, אבל התשתית נמצאת שם וגדלים מכל פרויקט שעושים. אחת הפריבילגיות במקצוע הוא הצצה מאוד אינטימית לחיי המזמין. לפעמים יותר, לפעמים פחות. אני חושב שעבודה טובה היא כמו שחיה תופר חליפה על מידותיך. אני צריך לדלות ממך את הדברים הקטנים האלה, שאחרי הכל, אחרי שתיכנס, אחרי שכל הרעש והלחץ והכסף והכל ייגמר, וממש תחיה את החלל, אתה תבוא לידי ביטוי. למרחב 41, נעשה בשיתוף המשרד של רמי רומנו. מאוד מאוד נעים, מאוד לא מאיים. הסגנון שלו מאוד מאוד ברור, הוא מודרני, עם חומרים, לא כולם אוהבים את זה, אבל עם חומרים מאוד ברורים, טיח, בטון חשוף, עץ, בעוד 10 שנים, איזה משרד עם 2 מחלקות, פרטי ותעשייתי, זה יכול להיות מאוד מאוד ממצא.